ונכדיהם, צהריים טובים לכולם. אני יוסף פרקש, מדבר פה בפניכם בשמם של אנשים רבים. משפחות רבות יהודיות שנספו בשואה, לשמחתי, אני שרדתי. ניצלתי מהשואה האיומה. עברו אליי כמו על כל הניצולים אשר עמנו כאן היום. אירועים רבים שכל תכליתם הייתה להעביר אותנו מהעולם. בכל זאת, שרדתי. אני רוצה לספר לכם שבתוך כל הדבר הגדול הזה שנקרא השואה, בתוך כל הצער, הסבל, הכעס והכאב, מה שהחזיק אותי הוא אופטימיות הנפשית. אני לא יודע כיצד בורחתי בה, אך אני יודע שזו שהחזיקה אותי לכל שנות העבדות, המחנות והסבל שהיה אז מנת חלקי. הייתי רוצה שגם לכם יהיה הכוח הזה, הכוח ששומר על כל אחד ואחד ועל כולם יחד. ולא נותר אפשרות לוותר. ברוך השם זכיתי לעלות לארץ להקים משפחה, מי כמוני יודע שזה לא מובן מאליו. אני חושב שאנחנו נלחמנו את מלחמת העם היהודי. והצבא של היום נלחם את מלחמות מדינת ישראל. אני פונה אליכם כמפקדי צה"ל, הבכירים ביותר, כאנשים שאמונים על ביטחון המדינה שלנו. פונה ומבקש, המדינה יקרה לנו. אם הצלחנו להקים מדינה אחרי השואה, אז צריכים להמשיך ולשמור עליה בכל הכוחות והמוחות. אני רוצה לומר לכם שאנחנו זוכרים את מי שאיבדנו בכל יום ויום. ודווקא יום השואה עבורנו הוא יום של חג היום, החג הזה שמח עוד יותר. בכל שנה ביום השואה אנו מרגישים שסגרנו מעגל, כי זוכרים ומזכירים את השואה במדינת ישראל, במדינה שהקמנו במו ידינו. והיום כשאני עומד מולכם, מול צמרת מפקדי וחיילי מדינת ישראל, שבני ונכדיי נמנעים עליהם, אני רוצה לומר לכם, חזקו ואימצו. היו חזקים בכוח וברוח, היו אמיצים נחושים לנצח, והעבירו את האופטימיות הנפשית ואת זיכרון השואה לדור הבא. שאולי לא יזכה לפגוש ניצולים אלה סיפורים בלבד. אך את לחיי השואה ראוי שילמד ברכת חג שמח, חג עצמאות שמח לכם, שליחי המדינה כולה, ולבני משפחותיכם היקרים. תודה רבה לכם. לפני שיצאתי למסע לפרק,